חברות וחברים יקרים, לקראת השנה החדשה רציתי להציג את עצמי ולשתף כמה מילים על הוועד המנהל של ציון ועל מה שאנחנו מתכננים לעשות יחד למען ציון השנה. אני לאה סלומון קליין, נשואה לאלישה, יש לנו שלושה בנים, אבי, נתי ומייקי. אני חיה בירושלים מאז 1999, שבקיץ הזה יוצא חצי מהחיים שלי, וזה מרגיש לי רגע משמעותי לקחת על עצמי את תפקיד יושבת ראש הוועד של ציון, שממלא תפקיד כל כך חשוב בירושלים. ברמה המקצועית, אני סמנכלית חינוך באנקאונטר, ארגון יהודי, חינוכי, לא מפלגתי, השואף לטפח מנהיגות יהודית מושכלת, אמיצה ונחושה יותר ביחס למציאות הישראלית-פלסטינית, שלדעתנו מהווה אחד האתגרים הכי חשובים לעם היהודי בעידן שלנו. אנקאונטר עובדת עם קבוצות של מנהיגים יהודים בכירים, גם ישראלים וגם אמריקאים, מכל רכבי הקשת הפוליטי, הדתי והזהותי. אנחנו מביאים אותם לאזורים פלסטינים כדי לחוות את המציאות בשטח, ואולי יותר חשוב להיות בשיח אחד עם השנייה סביב הנושא הקריטי הזה. שלושה מערכי הליבה של אנקאונטר הם אהבת ישראל, כבוד האדם ואחריות כלפי כל מי שחי בארץ הזאת, ערכים שבשבילי מהדהדים מאוד את הערכים של ציון. ועכשיו אני רוצה לשתף קצת על הוועד של ציון. הוועד קיים כבר מהיום הראשון של הקהילה, שהוקמה לפני עשור. יש לנו, ותמיד היה לנו, מודל של שותפות. אני מקווה שראיתם את המכתב שיצא לאחרונה בנושא השותפות, ואני מקווה שתבחרו להירשם כחברים לשנה הקרובה. הכי חשוב כדי שנוכל להיות איתכם ואיתכן בקשר, ולוודא שציון עונה על הצרכים שלכם, ואני גם מקווה שתבחרו לשלם דמי שותפות בכל סכום שהוא משמעותי עבורכם, כל אחד ואחת אשר ידבנו ליבו, שכן דמי השותפות האלו הם חלק ממה שמאפשר לציון להציע את כל מה שאנחנו מציעים. הוועד נפגש פעם בחודש, בימי ראשון בלילה, אצל הנשיאה שלנו אליס שלוי, בבית שלה בבית הכרם. יש בין 10-12 חברים בוועד, יחד עם הרבה שלנו, רבה תמר אלעד אפלבאום, המנכ״ל שלנו איציק פשקוס, והנשיאה שלנו אליס. הוועד נמצא תמיד בתהליך של התחדשות וצמיחה. בכל שנה, שני חברות או חברים בוועד בממוצע מסיימים את תפקידיהם, ובממוצע מצטרפים אלינו שני חברות וחברים חדשים. השנה, סביב שנת העשור ספציפית, יש יחסית הרבה חברים חדשים בוועד, ואנחנו תמיד מחפשים אנשים חדשים שרוצים להצטרף, ומזמינים מאוד את כל מי שמעוניין להצטרף לוועד המנהל לדבר איתי או עם אחד מאיתנו. כל חבר וחברה בוועד אחראי על נושא מסוים. בראש השנה כל חברי הוועד יעלו לתורה כדי שתוכלו להכיר אותם ולשמוע בקצרה על מה שהם עושים. אבל אני רוצה גם לשתף קצת עכשיו על חלק מהנושאים המרכזיים שחברי הוועד והוועד כולו מתכננים להתמקד בהם בשנה הקרובה. אנחנו מתכננים לחזק את הפעילות שלנו עם ילדים ומשפחות, כולל תפילות ילדים בשבתות ובחגים. אנחנו נתמקד בקהילתיות ובערבות, כולל ארוחות קהילתיות פעם בחודש, שבתות צוותא, כשחברים יערכו אלו את אלו בביתנו, ועוד דרכים לתמוך בחברי הקהילה גם ברגעים של קושי וגם בשמחות. אנחנו נציע יותר הזדמנויות ללימוד תורה. נמשיך להדגיש את הנושא של תיקון עולם, להתמקד לא רק פנימה בקהילה שלנו, אלא גם בסובבים אותנו בירושלים ובארץ כולה. ואנחנו גם מתכננים להתמקד בתחומי אתגר, לעבוד יחד כדי למצוא הסכמה ומילים משותפות, כדי לחיות כקהילה מטיבה, במיוחד סביב שני נושאים מרכזיים, שהם האחד זה מוגנות רגשית ומינית, והשני זה תקשורת ובניית קהילה חזקה בתוך קונפליקט, שחשוב במיוחד ברגע הזה בארץ ובמדינה שלנו. ולפני שאני סוגרת, מה שהכי חשוב לי לשתף הוא שאנחנו רוצים שהוועד וציון בכלל יהיו פתוחים ומזמינים ככל האפשר. אנחנו מזמינים אתכם להיות בקשר עם כל שאלה, כל רעיון, דאגה, וגם כל דרך שתרצו להיות מעורבים ומעורבות יותר. אני אישית וכל חברי הוועד נשמח מאוד לשמוע ממכן ומכם.
ועכשיו, לקראת הימים הנוראים ולקראת פתיחת שערים להתחלות חדשות, אנחנו מאוד שמחים לשתף הקלטה של הפייטן המדהים שלנו, נריה רפאל כנפו, של הקדיש המיוחד תענו ותאתרו. פה בקהילת ציון, אנחנו כמנהג עדות המזרח, נגיד לאורך כל חגי תשרי את הקדיש הזה, שהולך דרך כל האלף בית ומבקש מכל השערים שיפתחו. אנחנו שולחים את הקדיש הזה מציון לכל מקום ולכל החברים שלנו בכל מקום שאתם נמצאים, ומאחלים שהשערים ייפתחו לכל קהילות ישראל, לכל החברה הישראלית, לעם ישראל והעולם כולו, ושיהיה לכולנו שנה טובה. יתגדל ויתקדש בכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואימרו אמן. גשר הבא מברך והעולם הוא לא מאוד מיין, יתברך וישתבח ויתבר ויתרומה ויתנסה ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמדק וצ'בריחו לאלה ולאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה גם איראן בעלמה ואימרו אמן. תענו ותעטרו ברחמים מן השמיים, אמן. פרנסה טובה, שערי צדקה, שערי צהולה, שערי קוממיות, שערי קיבול תפילות, שערי קיבוץ גלויות. Amen.
תפילה, שערי תשועה, שערי תשועה. ויסיר מתוככם קנאה ושנאה ותחרות, אמן. ויקיים בכם מקרא שכתוב, אדוני לאהבתכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, אלף פעמים. ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, ויכתבכם האל בספר חיים טובים, אמן. וכן יהי רצון, ונאמר אמן. תתקבל צלות אונו ואותון בכל בית ישראל, קודם מבון ובשמיה ואימרו אמן. וישנה מרבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל. שלום עלינו, ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואם הוא אמן.